למה חשוב לצרוך אלקטרוליטים ברכיבה? אלקטרוליטים הם מינרלים חיוניים שנמצאים בגוף שלנו, ועוזרים לנו לשמירה של האיזון נוזלים, תפקוד שרירים ואפילו מערכת העצבים. עכשיו, בזמן רכיבת האופניים, במיוחד ברכיבות ארוכות או במזג אוויר חם, הגוף מאבד את המינרלים האלה דרך הזיעה, ולכן חשוב להחזיר אותם. מה הם עושים למעשה? שומרים לנו על האיזון של הנוזלים בגוף, מונעים התכווצויות שרירים, משפרים תפקוד עצבי ושרירי ועוזרים בספיגה של מים. עכשיו, אם תשתו המון מים ללא אלקטרוליטים, אתם עלולים לפגוע על הידרציה מדוללת, מצב שבו רמות הנתרן בגוף נמוכות מדי. עכשיו, מתי לצרוך אלקטרוליטים? אם אתם רוכבים יותר משעה עד שעה וחצי, אם זה במזג אוויר חם ולח, כמו במדינה שלנו, ברכיבות אינטנסיביות או בתחרות, או שאתם מרגישים עייפות חריגה, או אפילו סימני התייבשות. איך צורכים אותם? בכל שרוול כזה יש 10 טבליות לצריכה. לוקחים טבליה אחת, שמים בבקבוק מים, וחכו שהיא תתמוסס. ושתו לרוויה. שימו לב ליישם לפי הוראות היצרן. יש לכם שאלות? תכתבו לנו בתגובות. All Bikes, אופניים זה השטח שלנו.